הכל באישה, אלדה. סביבנו, לחשוב שכל זה פעם היה ריק. כן, אה? 66 שנה. כמה בניינים, יישובים, ערים, נבנו בכל השנים הללו. ממש לא להאמין. נכון, נכון. וגם לבנות בית, זה לא פשוט. בהתחלה, אין כלום. רק רעיון, רצון, אדמה, ולפעמים בית פרידמן שצריך להרוס. ואתה חושב, יושב, עושה סקיצות, מלא סקיצות, ביום, בלילה, בחלומות שלך, בשירות עם הפסקת נייר, במסעדה, על מפית, כל מקום, כל כך הרבה רעיונות, ואז אתה אוסף אותם, כל כך הרבה התלבטויות, ואז אתה חושב וחושב וחושב, אתה חושב שאתה לא יכול. אבל אז אתה יודע שאתה כן יכול. אתה מרגיש שזה להיות או לא להיות? להיות או לא להיות. להיות או לא להיות? נכון? אז אתם רוצים לראות ששמה, כולם להסתכל, יש מקום שנקרא קריית יערים. ושמה יש בית ספר שאני השתתפתי בתכנון. אתם רוצים לבוא לראות אותו? מה, רגע, אתה תכננת? כן. איזה מגניב. יאללה, בוא נראה. יאללה, בוא נעלה.